הופה, אילן. למה לא הבאת את הרשת? למה הם של האמא שלו? זה דק בן זונה. אולי זה לוקוס. לוקוס שיביא, תגיד לו שיגיד את הרשת. אני לא יודע, זה אבו נפחא. לפי המקל אני רואה את הדגדג הזה, זה אבו נפחא. תצלם את הטמבל הזה גם שנשים אותו ביוטיוב. יאללה, תן לו בראש, אבו נפחא, אני מת על אבו נפחא, יאללה. תן לו. לא, זה לא אבו נפחא, צחי, זה... דג, תראה איזה דג. הוא ארוס, תביא את הרשת. ארוס? צחי, נו, ארוס גדול! תביא את הרשת! צלם, ארי. איפה הרשת? ארוס גדול! יא, מסכן. הנה, לא שים! יאללה. נו, תביא את הרשת! צלם, ארי. הופה, איזה ארוס. ארוס, אילן, יש ארוחה היום. יש אוכל. רגע, שנייה. תביא, לא, תביא. הופה! יש ארוס! זה לא אבו נפחא! צחי אומר שהוא מבין בדגים, זה ארוס! יאללה, אילן, עוד ציור, יש ארוחה! יש בתענוג! יאללה, אילן! יופי, בוא נעשות עוד סיבוב! עוד סיבוב, אילן! צחי מגיל 6 בים ועוד לא למד מה ומה. לא, אני הייתי בטוח, תקשיב, לפי הדגדג הזה ולא לקח חוץ, זה אבו נפחא. אבל תכננתי להשמדה. יאללה, אילן. טוב, צלם אותי. אנחנו נאכל אותה היום עם צ'יפס וסלט. יאללה. יכול לראות את זה.